שלום וברכה. פרשת פנחס, למעשה כבר בסוף פרשת בלק, אנחנו פוגשים מפגש בין שתי דמויות, פנחס וזמרי בן צלו, נשיא בית אב לשמעוני. המפגש הזה הוא המפגש המחודש בין שמעון לבין לוי. אנחנו מכירים את שמעון ולוי מספר בראשית, שבקנאתם עשו מה שעשו, גם במעשה דינה, מעשה שכם, לפי חלק מהפרשנים, גם במכירת יוסף, עד כדי כך שבסוף ימיו יעקב בברכתו אותם בעצם במידה מסוימת מקלל ואומר להם שאחלקם ביעקב אפיצם בישראל. וברור למה, מפני ששני השבטים האלה כשהם ביחד, הכוחות שיש להם, הקנאות שיש בהם היא קנאות מסוכנת. אלא שבפרשת פנחס, למעשה כבר בסוף פרשת בלק, אנחנו בעצם פוגשים אותם, נפגשים, אבל הפעם משני צידי המתרס. זאת אומרת, זמרי בן צלו באופי הקנאי העז שלו ששייך לשבט שמעון, מעז להתייצב מול משה ולעשות את מה שהוא עושה ולמרוד במידה מסוימת במשה, ומשה חסר אונים, ולמולו מגיע פנחס משבט לוי וניצב למולו ונאבק בו, ובעצם בסופו של דבר מכריע אותו. ההיפרדות הזאת של שמעון ולוי בפרשות האלה זה גם ההיפרדות בסופו של דבר בקללה שלהם, שהרי אכן כלילתו של יעקב לשמעון התגשמה, ושמעון לא זכה לנחלה מעצמו, הוא היה נתון גם בתוך שבט יהודה, ואחר כך אנחנו מוצאים חלק מצאצאיו גם בצפון. זאת אומרת, נתקיים בו החלקם ויעקב ואפיצם בישראל, שבאמת אין לו נחלה. ועוד שאצל שבט לוי, החלקם ויעקב הפכה להיות ברכה, כי השם הוא נחלתה, מלמדי תינוקות ומלמדי תורה בכל ישראל. זאת אומרת, יש בכוח האדם, גם אחרי שהוא מקבל גזרה מסוימת או כללה מסוימת, יש בכוחו להפוך את הכללה לברכה, כמו שקורה באמת בפרשת בלק. ובעצם פנחס בן אלעזר משבט לוי מצליח לקחת את הכללה ולהפוך אותה לברכה. בעזרת השם שגם אנחנו נזכה לקחת את כל הגזרות שחלים עלינו, ובעזרת השם בזכות מעשינו להפוך את הכללות לברכות במהרה בימינו, אמן. שבת שלום.